הגעתי לכאן הבוקר לבגץ, רגע לפני שיש את המצד של האלה עם השטויות בראש, אני אפילו לא רוצה להגיד את המילה, להגיש פה עתירה שהבטלו את ההומואים האלה אחת ולתמיד. שופטת! יש לי עתירה! הנה, קחי, שימי את העתירה בקופסה. אני לא שופטת, אבל ככה לא מגישים עתירה, נשמה. יאללה, גם כן, שופטת בית משפט של שמאלנים! שוק מחנה יהודה, אם יש לך פה תבלין שאפשר לתת ללסבית או להומו שיבריא אותם? זה לא מחלה. חברים שלי הכי טובים זה הומואים. ואתה יושב איתם? קרוב? קרוב, למה מה? הם יכולים לעשות ככה? הם לא עושים. הם רק עושים. אתה בא למצעד גאווה אחר כך? בטח. כן? כן. אתה לא חושב אבל שזה פסול? אני הומו. תשמע, אני הייתי הבוקר בבגץ והגשתי עתירה שבטלו את ההומואים. ומה אמר בגץ? זרק אותי מכל המדרגות. לא רק אותך, גם את ביבי. עוד מעט פסקת ההתגברות, נגמר הסיפור של בגץ. אנחנו כאן עם אורי, דוד של שירה בנקי, עליה השלום. זה מסוכן, זה מכניס את האנשים של ירושלים. תחשוב ששנה הבאה נצליח שכנע את איתמר בן גביר ובנצי גופשטיין לבוא לתוך המצעד ולהיות איתנו. ביום שיוכלו גבר וגבר ללכת יד בירושלים ולא ירקו עליהם ויצעקו עליהם, לא צריך מצעד. מה לעזאזל אתה עושה כאן? מזדהה? מה עושים כאן כולם? גם לא בקיטה. מלאי אהבה, הזדהות, חברות, שוויון. אתה מבין? זה כל נפש. מצד לנצח יהיה מחאה. כל עוד אין זכויות במדינה, וכל עוד הומו זה הכללה הכי נפוצה בבתי ספר, כנראה שיש לנו על מה... קראת לי? קראתי. אתם לא רוצים להירפא, הלו? שלוש מכות על הראש, תסמוך על סבתא שלי. אני רוצה להמיר את יור חפותה. תגיד, מאחד עד עשר עד כמה אתה הומו? מאה. לא משנה, אני מחפש אזור השש. הבן שלי הומו, אז מה? נכון, אז מה? את מתכוונת, אז מה יש לעשות? לא. אני יכול לעזור לך. לא, תודה, אין במה לעזור. אני יכולה לעזור לך. לא, אל תאמרי נואש. אל תאמרי נואש. אמא שלך ויתרה עליך. זאת לא אמא שלי. אל תתווכח. היא האמא הרוחנית שלי. אל תתווכח איתי. ואהבת לרעך כמוך. למה להרבב בין מסורת ודת לדברים שקורים פה? זו הזהות שלנו, ואנחנו לא מוותרים על חלק מהאישיות שלנו ועל מי שאנחנו. אבא ואבא מפסים את אבא, מה זה אומר? לא ככה? אני לא מגדירה את עצמי, למה אני צריכה להגדיר את עצמי? אני אריקה היסטריקה ג'נדריקה מיס אמריקה מעמי. איך באת לעולם? אתה על הכל הדגל גאווה? זה הדגל הטרנסי. רקדתי בטירוף מקודם. קצת טרנס של הומואים, אבל... לא מוזיקה טרנסית, כאילו, הכוונה הקהילה הטרנסג'נדרית. הופה, הופה, קלוט איזה הומו תפסתי פה. מיקי גיצין מהקרן החדשה לישראל. מה מעשיך כאן? אני צועד כל שנה, ובטח כשמנכ"ל הקרן נמצא פה. לא, אתה מייצג את הקרן או שאתה בא לפה כהומו? קודם כל כהומו, אחר כך כמנכ"ל הקרן. קרן תומכת במצעד הגאווה בירושלים. ידעתי! סליחה. כבר לא אבל. כי הבנתם, כי התפקחתם. לא, כי עכשיו עברנו לתמוך במצעד הגאווה בלוד, ובפרדס חנה, ובפסטיבל הקולנוע הגאה. בכל מקום שבו יהיה אפשר להרחיב את התופעה, אנחנו נגיע לשם. איזה מצעד את הכי אוהבת? את המצעד הירושלמי? את המצעד התל אביבי? את המצעד החיפאי? את המצעד בלוד? את המצעד בפרדס חנה כרכור? כפר סבא? חיפה? באר שבע. בגץ זרקו את העתירה שלי ואותי מכל המדרגות, ומצעד הגאווה פה נראה שהולך חזק. אנחנו נאלץ לחזור לכאן בשנה הבאה ולהמשיך להילחם בו עד שנשים לזה סוף. אבל בינתיים אפשר לרקוד.